כאבי ראש. מי מאיתנו לא מכיר את התחושה הזאת, המטרד הזה שיכול פשוט להרוס יום שלם. זו אחת הבעיות הכי נפוצות שיש, אבל מסתבר שהפתרון שלה הוא לא תמיד כל כך פשוט כמו שחושבים. וזאת בדיוק השאלה שאנחנו הולכים לבדוק כאן. מה אם במקום רק לנסות לחבות את הכאב, היינו מנסים להבין מאיפה הוא מגיע, לעבוד עם הגוף שלנו ולא נגדו? כי תראו, כאב ראש זה לא איזה מתג פשוט של דולק או כבוי. זה הרבה יותר מורכב. זה כמו התזמורת שלמה שפועלת בגוף שלנו. כלי הדם, השרירים, מערכת העצבים, וכשהתזמורת הזאת יוצאת מסינכרון, אז אנחנו מרגישים את זה בראש. אז הנה מה שנעבור עליו. נתחיל מהבעיה שכולנו מכירים, נדבר על הבעייתיות של הפתרון הקלאסי, נציג גישה חדשה לגמרי שמבוססת על פורמולה טבעית, נצלול למדע מאחורי הרכיבים המרכזיים שלה, נבין איך כל החלקים עובדים יחד, ובסוף נדבר על מהי בעצם הדרך החכמה יותר להקלה. יופי, אז בואו נתחיל. כאבי ראש, כמו שאמרנו, זה לא סתם אינחות. בשביל המון אנשים, זאת פגיעה אמיתית באיכות החיים. למעשה, זאת אחת התלונות הנוירולוגיות הכי שכיחות בעולם, וההשפעה שלה היא הרבה יותר עמוקה מכאב פיזי. היא פוגעת לנו בריכוז, במצב הרוח, ביכולת שלנו להיות נוכחים עם המשפחה או בעבודה. הבעיה הזאת היא באמת אוניברסלית. אוקיי, ופה הסיפור מתחיל קצת להסתבך. כי הפתרון הכי נפוץ, זה שלרובנו יש בארון, יכול לפעמים להפוך לחלק מהבעיה. אנחנו קוראים לזה פרדוקס משחררי הכאבים. מצד אחד הם נותנים הקלה מהירה, אבל מצד שני זה קצת כמו לשים פלסטר על נורת הזרה שמהבהבת ברכב. זה מסתיר את הסימפטום, אבל לא באמת מטפל בתקלה. ולאורך זמן שימוש יתר יכול להוביל לתופעות לוואי, או אפילו למצב אבסורדו שבו הכדור עצמו גורם לכאבי ראש. הגישה החדשה מנסה לצאת מהמעגל הזה. במקום רק למסך, היא מנסה לטפל בשורש. אז היה ברור שצריך פה משהו אחר, גישה שונה שמגיעה מהטבע ועובדת עם הגוף, לא נגדו. הרעיון המרכזי הוא להשתמש בתוסף תזונה שמכיל לא רכיב אחד, אלא כמה רכיבים שפועלים יחד. המטרה היא בעצם לתמוך במערכות הפנימיות של הגוף, אלה שאחראיות על ויסות כאב ודלקת. יש לנו בגוף מערכת מדהימה כזאת שנקראת המערכת האנדוקנבינואידית. תחשבו עליה כמו מערכת ההפעלה של הגוף שכל הזמן דואגת לאיזון. הגישה הזו פשוט עוזרת לה לעשות את העבודה שלה טוב יותר. טוב, בואו נצלול רגע למדע שמאחורי זה. כי בלב של כל הגישה הזאת עומדים שני רכיבים טבעיים עם גיבוי מדעי רציני, שהם בעצם הבסיס לכל הפעולה. הראשון הוא הבטא-קריופילן, או BCP בקיצור. תקשיבו, זה דבר מדהים. זאת מולקולה טבעית לגמרי, שנמצאת למשל בפלפל שחור, בברוזמרין, והיא יודעת להתחבר לקולטנים של המערכת האנדוקנבינואידית. אבל, וזה החלק החשוב, אין לה שום השפעה פסיכואקטיבית. מה שהיא כן עושה זה להתחבר לקולטני CB2 שאחראים על בקרת נזקים ודלקות בגוף, וככה היא עוזרת להרגיע תהליכים דלקתיים שקשורים לכאב. והרכיב השני בצמד הזה הוא ה-PEA. זה בכלל משהו שהגוף שלנו מייצר בעצמו. תחשבו עליו כמו כוח תגובה מהיר. כשיש פציעה או מתח, הגוף משחרר PEA כדי לבסט את תגובות הכאב והדלקת. הוא בעצם אומר למערכת, אוקיי חברים, להירגע, ועוזר להחזיר את הגוף לאיזון. אבל הסיפור לא נגמר כאן עם שני הרכיבים האלה, כי הכוח האמיתי מגיע כשיש צוות שלם שעובד ביחד, בהרמוניה. המילה המקצועית לזה היא סינרגיה. מה זה אומר? שהשלם גדול מסכום חלקיו. כלומר, ההשפעה של כל הרכיבים ביחד היא הרבה יותר חזקה מההשפעה של כל אחד מהם בנפרד. הם פשוט מעצימים אחד את השני. וכאן אנחנו רואים את כל הנבחרת. תראו איזה יופי זה. כל הרכיב פה מביא מומחיות אחרת. יש את המגנזיום שהוא המומחה להרפאת שרירים. יש את צוות הלחימה בדלקות, כמו הג'ינג'ר והלבונה. יש את אלה שמרגיעים את מערכת העצבים, כמו הסקוטלריה והאורבנה. זה לא גישה של פתרון אחד לכל, אלא טיפול חכם שתוקף את הבעיה מכמה כיוונים בו זמנית. אז אחרי שראינו את כל חלקי הפאזל, בואו נחבר הכל לתמונה אחת גדולה. כי מה שתיארנו כאן זה לא עוד פתרון, אלא ממש שינוי בתפיסה של איך מתמודדים עם כאבי ראש. אם נסכם את זה, אז הגישה החדשה הזו לא רק מכבה שריפות, היא עובדת על כמה חזיתות במקביל, הדלקתית, השרירית והעצבית. היא תומכת במנגנונים הטבעיים של הגוף במקום לדכא אותם. היא מבוססת על רכיבים מהטבע שנחקרו, ואולי הכי חשוב, היא מציעה דרך להתמודד עם כאבים חוזרים בלי החשש מתלות או תופעות לוואי שפוגעות בנו. אולי זאת המחשבה הכי חשובה שאפשר לקחת מכל זה. במקום לראות בכאב סוג של אויב שצריך להשתיק בכל מחיר, אולי הגיע הזמן להתייחס אליו כאל איתות מהגוף. לחפש דרכים לתמוך בגוף שלנו כדי שהוא ידע לאזן את עצמו. זו גישה שמקדמת הבנה, שיתוף פעולה
ובסופו של דבר איכות חיים טובה יותר.